ברגע שיצאנו מהממ"ד, דודה שלי התקשרה לאימא בצרחות, תפתחו את הפייסבוק, תפתחו את הפייסבוק. אימא לא הצליחה בכלל לפתוח, רעדה בכל הגוף שלה. אני פתחתי מהטלפון שלי וראיתי זוועה, ראיתי את האסון הכי גדול שאפשר בכלל לדמיין. סבתא שלי על הרצפה בבית שלה, רצוחה בסרטון. כל הרצפה דם, סבתא שלי שוכבת שם. המחבל פשוט לקח את הנייד הפרטי שלה, צילם אותה והעלה את זה לקיר פייסבוק הפרטי שלה. ככה התבשרנו, ככה גילינו את זה. צרחנו ברמות, כולם פה איבדו את זה, צרחנו, צרחנו. זה מראות הכי קשים שאפשר בכלל לדמיין ולהריץ לעצמך בראש. פשוט זה לא עוזב אותנו עד עכשיו, זה לא יעזוב אותנו בחיים.